טוב, אז מה ששאלו בהפסקה, מה שאתה שאלת בעצם, זה ברמה האנושית, הקוסמולוגית, לאיפה זה הולך, נכון? זו שאלה בכללי, נכון? יפה. אז יש פה שתי תשובות. קודם כל, כאילו חייבים, יש שלוש תשובות, בסדר? קודם כל, ברמה הפנימית ביותר של המציאות, כי תמיד צריך לזכור את זה. ברמה הפנימית ביותר של המציאות, אין הבדל בין כל רגעי הזמן, לדוגמה. אין הבדל בין עבר ועתיד. ככה שאם אתה רוצה את האמת, מה הולך לקרות? אין פה שאלה בכלל. כי מה שקורה עכשיו, מה שיקרה מחר, תחבר את שניהם לאותו רגע, זה מה שהולך לקרות. זה מה שקורה, נגיד שאני אומר, מה קורה לי? אתה מה קורה לך? תדמיין את מה שיכול לקרות, את כל מה שיכול לקרות בכל המקומות, בכל הרגעים, תחבר אותו לרגע אחד, זה מה שקורה כרגע. זה ברמה הכי עמוקה של המציאות. עכשיו, ברמה המתחתיה, כל רגע של המציאות זה אחד חדש. בסדר? למה כרגע יש פה קיר? כי כרגע יש כוח שגורם לקיר הזה להיות פה, לא בגלל שהוא היה פה קודם. עכשיו, הפרספקטיבה שאומרת שכל רגע של מציאות זה אחד חדש, אז השאלה של מה הולך לקרות היא שאלה לא קשורה. מה הולך לקרות? מה שיחליט הוא שיקרה. אין רצף של סיבה תוצאה. השאלה מה הולך לקרות הוא מבוסס א' כל על חשיבה שיש הפרדה של זמן, ב' כל על חשיבה שיש רצף של סיבה תוצאה בתוך הזמן. ולכן אני תשובה ראשונה אומר לך שתדע שברמה הגבוהה ביותר אין בכלל הבדל בין רגעי הזמן ובין המקומות. ברמה הנמוכה יותר אין בכלל סיבה תוצאה בתוך הזמן, ואז לא שייך לומר מה הולך לקרות, כי זה אקראי, מה הולך לקרות. ועכשיו, אחרי שהסברתי לך את זה, עכשיו אני אגיד לך ברצף של הסיבה תוצאה מה הולך לקרות. הבנו? אז מה הולך לקרות ברצף של הסיבה תוצאה? אז העולם בגדול, מה זה העולם? עכשיו, כשאנחנו רואים מה הולך לקרות, השאלה גם מה הולך לקרות אצל מי? אצל בני האדם, אצל הבעלי חיים, בכדור הארץ שלנו, בכדור הארץ שם. בגדול, בוא נדבר על בני האדם, אני מניח, נכון? מה הולך לקרות? כי אני מניח שאם בני האדם יהיו נורמליים, כנראה גם כדור הארץ יראה אחרת. הסתברותית. בהנחה שאנחנו חיים לפי סיבה תוצאה. עכשיו, התודעה האנושית לאיפה היא הולכת? זו השאלה המעניינת. והתודעה האנושית הולכת להיות כמוני. מה זאת אומרת כמוני? גם אני הולך לאיפשהו. זו שאלה אחרת, לאיפה אני הולך? לאיפה אני מתקדם? אבל בגדול, העולם שלנו מתפתח. אם אתם תשימו לב, אחד הדברים הכי מרכזיים שאני מדבר עליהם כל הזמן, זה על הנושא שכל המקומות והזמנים הם אחד. ההתפתחות הטכנולוגית, אחד מהמהויות של ההתפתחות הטכנולוגית, זה ההיעדר של המקום, ההיעדר של הזמן. זאת אומרת, נגיד, אין כבר הבדלי מקום, אתה יכול מפה, באלפית השנייה, לדעת מה קורה בירח. כאילו, אין כבר פונקציה, הזמן לא תופס מקום. לא, בוא נדבר על המקום גבוה. המקום לא תופס... אין מקום. כי אתה יכול בשנייה אחת לעבור את כל המקום. כי אתה יכול בדרך הלוויין... כאילו, חוויית המקום השתנתה. עכשיו, גם חוויית... לא קרה כלום. לא. אוקיי. עכשיו, גם... לא, אבל צריך מים. בשביל... אני אשים. אני צריך לשים משהו. עכשיו. צריך לסמוך עכשיו. אוקיי. תקשיב, שזה יש שלי, אני אשמח. למרות שאני בטוחי באחדות, זה לא השמחה, זה משהו אחר, גם שמחה זה ביטוי של עצב. אבל בואו נתקדם בעניין. ההתפתחות הטכנולוגית, גם הנושא של ההבנות, של הפיזיקה וכל הדברים האלה, מביאות את האדם להבנה שהכל אחד. היום המדע נאחז בתצפיות שהאדם עושה אותם באמצעות החושים בעיקר. אוקיי, כאילו באמצעות החושים המדע עושה תצפיות כאלה ואחרות, אז הוא מסיק מסקנות, ועל סמך זה הוא מבין את המציאות. ובסוף המדע יגיע לנקודה, בסוף לאיפה המדע יתפתח, המדע בסוף יגיע לנקודה שבה הוא לא יוכל יותר לחקור באמצעות תצפיות, כי נניח שיהיה לו את כל התצפיות, בוא נפרניין לו, יהיה לו את כל התצפיות. בוא נגיד לדוגמה השאלה של יקומים מקבילים, אם יש או אין, לדוגמה. אתה לא יכול לחקור את זה באמצעות הצפיות, כי זה מקביל אליך. כל הרעיון של מקבילים, שאתה לא יכול להיות שם, אז איך באמצעות הצפיות תגלה שיש מקביל? יבוא שלב מסוים שהבני האדם יפסיקו לאחז בחושים. זאת אומרת... זה משהו אחר, אבל לא מדבר על זה. היום האדם מסיק מסקנות, הוא רואה שולחן, אומר יש שולחן. הוא לא אומר, רגע, אבל הוא רואה בשכל שלי, אני מבין שאין שולחן. כל השכל מבוסס על מה החושים אומרים, החושים, החושים. הוא לא אומר, רגע, אולי יש משהו מעבר.
שזה לא הרבה מעבר, זה בסך הכל בשכל, כאילו מה אתה כל כך מייחס ב... נגיד אומרים לי המדע, איך אני אומר שלפני המפץ הגדול היה עוד מקום וזמן. הרי לא עשו תצפיות. בסדר, בחושים לא עשו תצפיות, אבל בשכל, אם אתה תתבונן, אתה תעשה תצפיות. עכשיו, האנושות הופכת להיות יותר חכמה. עכשיו, לא רק שהופכת להיות יותר חכמה, גם נהיה יותר זמן פנוי לאנשים. למה פעם אנשים היו מאושרים במרכאות? כי הם כל היום עבדו. היה להם זמן לחשוב מה הם רוצים מעצמם. והיום אנשים כביכול יותר מאושרים. למה יותר מאושרים? למה פחות מאושרים? כי יש להם יותר זמן לשאול את עצמם למה הם חיים. עכשיו, מה אני בא לומר? בגלל שיש יותר זמן פנוי, לכן במילה, אנשים תמיד רוצים יותר ויותר, ולכן יש יותר זמן לשאול למה אנחנו חיים. לכן אנשים כאילו פחות מאושרים. זאת אומרת שהאנושות הולכת למקום שבו הכל ייעשה מעצמו, רובוטים, טכנולוגיה וכו' וכו', ואז יבוא ויהיה לך אינסוף משאבים, משאבים בלתי מוגבלים. לא מדבר על 10 שנים הפרט, יכול להיות 100 שנה. באמת בין אחת שכדור הארץ יישאר, אוקיי? הרענו שהאנושות צועדת למקום שבו לא תצטרך יותר להתאמץ כדי להשיג, כדי לשרוד. וכל ההנאות יהיו זמינות עבורך. ואז מה תעשה? אז תגיד, טוב, עכשיו בוא ננסה להבין למה אני חי, מה אני רוצה מעצמי, מה, איך מתקדמים, איך משדרגים. ואז בעצם, איך אני נגיד לדוגמה, הגעתי לאיפה שהגעתי, במחרות, מאוד פשוט, רצתי את המרוץ, עבדתי, הרווחתי, הגעתי לאיפה שרוצים להגיע במרכאות. מה זאת אומרת? שאתה כמעט ולא עובד ומרוויח כסף, יש לך הכל לכל מה שאתה רוצה, זה מה שרוצים להגיע, זה מה שהגעתי. ובעצם אז הבנתי שאי אפשר עכשיו להתקדם. טוב, לאיפה מתקדמים? אז אמרתי, בוא ננסה להרגיש עוד יותר טוב. ואז הבנתי שהטוב הוא בכלל תלוי בי בו דבר פנימי, הוא בכלל לא חיצוני וכו' וכו'. זאת אומרת, האנושות כל הזמן מנסה לשדרג את עצמה. לקצר תהליכים. מה זה נקרא התפתחות, מה זה נקרא התפתחות מדעית? התפתחות טכנולוגית שבעצם מקצרים תהליכים. משיגים את התכלית יותר מהר. נגיד, במקום להביא את המים מהבאר, מביאים אותו בברז. במקום שצריך ללחוץ בשלט, הטמפרטורה תשתנה אוטומטית, לדוגמה. אוקיי? אז אותו דבר יעשו על הרובד של התודעה. כאילו, כמו שמקצרים היום את התהליכים ברמה הפונקציונלית, יקצרו את התהליכים ברמת התודעה. אני רוצה להיות מאושר, אז בוא נקצר את התהליך, וכולי וכולי. אם אתה רוצה לדעת עוד דבר מה יהיה בעתיד, הנבואה, רוצים נבואה, שמנסה כנבואה, ובינחם בסיפור, עכשיו דרך אגב, מי שרוצה, ברמה של התודעה, אני יכול לכל אחד ואחד להגיד לו מה יהיה איתו עד הסוף. מה הוא הבין, מה הוא יבין, אתה מחר תבין ככה, ואחר כך אתה תבין ככה, ואחרי שתבין את זה אתה תרגיש ככה, ואחר כך ככה, ואחר כך ככה, עד שבסוף תבין שהכל אחד וזה אין לך שום שאלה. אז זה המדרגות בעצם שאתה בא עליהן? לא יודע, זה בעיני זה לא מדרגות, זה שלבים. זה עוד לא מדרגה. עכשיו, בכל מקרה, הרבי נחמן בסיפור על, על הבעל תפילה, אז הוא סיפר איך, איך בעצם גילו את המלך, איך האנושות גילתה את המלך, איך מצאו את המלך. הוא סיפר בגלל הגיבור. מה זאת אומרת גיבור? הוא אומר, היה מדינה של ממון. מה זה נקרא מדינה של ממון? אנשים שרודפים אחרי כסף, שמקדשים את הכסף. כסף, כסף, כסף וכו' וכו'. ומתייחסים ומעלילים את מי שיש לו כסף. כאילו, יש לך יותר כסף, יותר אליל, כולם רוצים כמוך וכו' וכו'. יש לך יותר כוח, כי כסף זה מבטא כוח שליטה כמו אלוהים. והוא אומר שמה הביא אותם לפגוש את המלך? מה גרם להם לגלות שהם אלוהים באנלוגיות? הוא אומר הגיבור. מה הכוונה הגיבור? הפחד. יש רק בעיה אחת, ומזה בעצם נעבור למה שאתה רצית לשאול, אוקיי? כי נחבר עכשיו לנושא של פסיכולוגיה. יש רק בעיה אחת, יש הרבה בעיות, אבל אחת מהבעיות שאי אפשר לקנות בכל הכסף שבעולם זה פחד. אתה לא יכול לפתור פחד עם כסף. יכול להיות לך את כל הכסף שבעולם, אתה מפחד לאבד אותו. אז מה תעשה עכשיו? אתה לא יכול, מה, עוד כסף? אבל אתה מפחד לאבד את הכסף. והחרדה היא זו שאילצה את המדינה של הממון לחפש את המלך. זאת אומרת, תביא את זה. בקיצור, העולם, הבנו, ואחר כך יכול להיות שיש, זה ברצף של הסיבה תוצאה. זה מהבית של זה. כאילו, כל נכון זה כימון של התפתחות, ברמת התודעה. עכשיו, הזאב ימשיך לאכול את הגדיל. כי הנבואות אומרות שבעתיד לבוא, הזאב לא יאכל את הגדיל. אבל לא. בגר זאב עם... כן, בגר זאב עם כרס. לא, לא.
הזאב לא יגור עם הכבש, הוא יראה את הכבש, הוא יטרוף אותו. בדיוק כמו שהאש והמים לא יחיו ביחד. לא ישתנה אותו דבר. אלא מה? שהאנשים יבינו אחרת את העולם, שהם יבינו שהיש והם זה אחד. זה נקרא וגר זאב עם כבש. קיבלת תשובה? יפה. כן. איך בעצם אתה אומר, מי מתמודד עם...